זה עבר קודם כל האמנות בעצמאות זה אחד מהפרויקטים הממומנים שעשו לאור פה בעצמאות. גם זה בשיתוף עם אותו, תרומה בבאר שבע, והיא תורמת לכמה וכמה פרויקטים. אמנות בעצמאות זה אחד מהם, ותכף נראה עוד פרויקט במימון. וכאן הוא הפך את זה לאקסטרים אותיות אביות גורות. ויש, אני עוד לא הצלחתי לפענח את זה, אני צריכה רעיון של ארבע כרזות שהן כרזות כמו קולנוע אבל מקומיות ואימה במדרחוב קטל ורואים כאן את הקופומוזה מאחורה גבעת חלפון אינה עונה